טוב, בשעה טובה התחלנו את עבודות השיפוץ כאן בבית הכנסת הגיע כפיים. בית הכנסת הגיע כפיים, כאמור, בין 102 שנה. זכינו שבית הכנסת הוא מהוותיקים ביותר בשכונה, אלא שאותות הזמן נתנו אותם על גבי המבנה, אם בגלל תזוזה של אדמה טבעית, אם בגלל רעידות אדמה. מלאי טבעי, בנייה מאוד ישנה שהתחילה לפני, כמו שאמרנו, שהסתיימה לפני 102 שנה, ואכן הגענו למצב שהיינו עכשיו חייבים לשפץ את המקום כשיפוץ חירום, בגלל שהבאנו מהנדס שבדק את המקום. הוא בדק את הרצפה, בדק את התקרה, בדק את הקירות, בדק את התשתיות, ואכן בהוראת מהנדס קיבלנו את ההנחיות הבאות. א', אנחנו חייבים להרים את כל הרצפה כדי להגיע לרלסים המרכזיים שמחזיקים את הרצפה, ואכן הרצפה, כמו שאתם רואים כאן, הורמה. הגענו לתשתיות וגילינו באמת שהבנייה היא כמו שנעשתה לפני 102 שנה. יש לנו קורות של ברזל עם ערימות של סלעים שתחובים ביניהם, אין כמובן תשתית של בטון או כמו שהיום אנחנו נוהגים לעשות את זה, אלא ממש סלעים וקורות של ברזל. לכן חייבים מיד לסדר פה את כל התשתית. כל הרצפה הייתה רועדת ולכן חייבים לעשות תשתית ברזל של יציקות, של לחזק פה את כל הרצפה עצמה, וכמובן אחר כך לרצף מחדש את הרצפה כולה. כמו כן הגג נפתח ונבדקו התשתיות שמחזיקות את הרעפים, ואכן באמת הרבה מאוד מהקורות המרכזיים רקובים, חלקם שבורים. זה גרם לשקיעה של הגג. זה מאלץ אותנו להחליף את הגג כולו, וגם כן בעזרת השם לסדר גם כן כל הניפוץ של הגג שצריכה לעבור מחדש בנייה. כמו כן הקירות עצמם, כמו שניתן לראות שם למעלה, הקירות עצמם גם כן ספגו מים כתוצאה מרטיבויות, כתוצאה מהשברים שהיו בגג. ועוד כמובן כל פגעי הזמן אנחנו נאלצים גם כן עכשיו לחזק מחדש את כל הקירות, לקלף את כל הטיח שהתקלף, לקלף את כל המקומות שבהם ניזוקו הקירות, ולחזק ולצפות מחדש את הקירות כנראה באבן או באיזשהו ציפוי אחר או בשיש, בעזרת השם אם יהיה לנו את התקציבים, כדי שבעזרת השם נוכל להגיע למציאות של מבנה מתוקן, מבנה משופץ ומשומר, ובעיקר שיהיה בטיחות למתפללים שנמצאים כאן. מעבר לאולם המרכזי, שכאן זה הבעיות המרכזיות שעליהן דיברנו, יש לנו את עזרת נשים ואת השירותים, הנוחיות של בית הכנסת. שניהם נבנו לפני כ100 שנה ושניהם בנויים מבלוק 10, מאוד צר, מאוד מסוכן. גם השירותים עצמם, שירותים שנבנו שופצו לפני כ70 שנה, אין אפשרות להיכנס אליהם היום. המציאות היא ממש אנשים לא רוצים לבוא להתפלל בגלל שאין להם מקום נוח להתפנות. אמנם לפני כ30 שנה המקום עבר שיפוץ, נעשו קצת קרמיקות על הקירות, אבל עדיין נוצרו מאוד סדקים, יש היפרדות של תשתיות, יש היפרדות של המדרגות שמובילות לעזרת נשים, יש לנו סדקים שפרצו שם במבנים עצמם, ואין לנו ברירה, אנחנו חייבים להרוס את זה ולבנות את זה מחדש, כדי שקודם כל יהיה בטיחותי ולאחר מכן גם כן יהיה נעים לבוא ולהתפלל במקום. הדברים האלה עולים הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד מאוד כסף. הערכה שקיבלנו מקבלן צדיק, באמת בנם של צדיקים, הקבלן שמעון אלפסי, קיבלנו הערכה שעל הערכה מאוד זהירה, מאוד אחרי שהוא ממש תורם מעצמו הרבה מאוד כספים והרבה מאוד עניינים, קיבלנו הערכה של כ180,000 דולר. נכון להיום יש לנו רק 10% מהסכום, אבל בגלל שהמצב הוא כל כך חירום נאלצנו מיד לבוא ולהרים את הרצפה מבלי לחכות ומבלי להמתין להשגת הכספים. נכון יש לנו רק 10%, אבל בעזרת השם אם תעזרו ותרתמו ותסייעו, כי המקום עכשיו הוא מושבת, זה בעצם תלוי בכם, המקום מושבת, אין לנו ברירה, היינו חייבים להשבית אותו כדי לשמור על בטיחות המתפללים. אבל אם אתם תבואו ותעזרו לנו באמת באמיתיות, אז בעזרת השם נוכל מהר מאוד גם כן לסיים את העבודה ולהרים בעזרת השם את בית השם